קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה כן. כה אמר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך נאום השם, ושבו מארץ אויב, ויש תקווה לאחריתך נאום השם, ושבו בנים לגבולם. אז אתם שואלים למה רחל בוכה? בואו וצאו יחד איתי למסעה של רחל אמנו. ללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל. כאן מתחילה סיפורה של רחל אמנו. רחל אמנו נולדה למשפחת לבן הארמי בחרן, מולדתו של אברהם אבינו. לרחל הייתה ילדות כמעט רגילה. למה כמעט? משום שאימה לא מוזכרת בתורה בכלל, ורוב המפרשים סופרים שהיא מתה כשרחל ולאה היו צעירות יותר. כשרחל בגרה היא נהייתה רועת צאן. ללבן לא היו בנים, ולכן את המשימה של ראיית הצאן הוא היה חייב לתת לאחת הבנות. כנראה שהיו לו פרופורציות. כמה מהתכונות שלמדתי מרחל הם ענווה, רחמנות, חיבור לשורשים, גבורה, אמונה. נעבור בקצרה על כמה מתלאותיה הרבים של רחל אמנו שמראים לנו את התכונות האלה. כשרחל מסרה ללאה את הסימנים הסודיים שהיו לה יחד עם יעקב לפני חתונתה, היא הראתה לנו את הענווה ואת הרחמנות שלה. כשרחל ביקשה מיעקב להתפלל עליה כדי שיהיו לה ילדים, היא הראתה לנו את חיבורה לשורשים. כשרחל נפטרה באותו זמן בנימין נולד, היא הראתה לנו את הגבורה ואת האמונה שלה. רחל היא דמות שמשפיעה על העם היהודי לאורך הדורות. רואים זאת שכשבני ישראל יצאו לגלות, היא מיד קפצה ממיטתה והתחננה לפני הקדוש ברוך הוא שיחזיר אותם לגבולם. אתם בטח שואלים למה קבר רחל לא נראית כמו בתמונות. קבר רחל בתמונות היא קטנה מאוד. כבר לפני למעלה מ100 שנה, מאות ואפילו אלפי מתפללים פקדו את קבר רחל מדי יום. והקבר היה צר מלהכיל את כולם. משה מונטיפיורי ראה זאת והוסיף עוד חדר לקבר רחל, זהו החדר הזה, עזרת הנשים. אך זה לא מה ששינה את הקבר באופן שבו צריך דמיון רב על מנת לראות את הקבר המקורי. מה ששינה זה בעצם שב-1996, לאחר שהיו מספר פיגועים באזור, היה צורך לחזק ולמגן את המבנה ואת המתחם כולו. בימינו, רחל עומדת ומברכת את בני ישראל השבים למולדתם, וקברה פתוח בשבילנו על מנת לבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים, כמו שלרחל היה כלפי אחותה לאה.